שאני הולך ומאבד את הרצון להשתייך למדינה שהורגת 11,000 ילדים. אני לא רוצה להיות אזרח במדינה שהורגת 11,000 ילדים. זה דבר נורא בעיניי. תחשבו על זה. במשפט אייכמן נזכרים אותם משלוחים של ילדים מפריז, ילדים צרפתיים שנשלחו לאושוויץ. ושאייכמן התעקש להוציא אותם להורג, למרות שהימלר לא היה באותו זמן בברלין, והוא יכול היה להתחמק מההוראה הזאת, אבל הוא אף על פי כן התעקש לשלוח 4,000 ילדים יהודיים לאושוויץ. זה נורא, וכשאתה קורא את העדויות במשפט אייכמן על ההחלטה שלו לשלוח את הילדים האלה, אתה משתגע. אתה משתגע, ולמחרת אתה קורא בה, אתה רואה מול העיניים שלך, שהצבא שלך הורג 11,000 ילדים. אני לא מצליח להבין את השאננות שלנו, לא מצליח להבין את האדישות. אני רוצה להיות אזרח במדינה שהורגת 11,000 ילדים בשמי, כדי להגן עליי, בשביל הביטחון שלי? מה, אנחנו יצאנו מדעתנו? ברגע שכבר יש מלחמה, אז בואו ננהל אותה כמו בני תרבות, שזה נשמע אידיוטי. בואו ננהל אותה כמו בני תרבות.